מה אני. בא דני מקוב, נגל על התופים, שי חלמיש, נותן על הקלידים. עזיב לבי נותן על הקלידים, שי חלמיש, נביא אותה בבאס. נתן משחק קצת על הגיטרה, כמו שנתן יודע. ואז מגיע איתי, איתי עם הגיטרה קצת בקטנה, ואחרי זה מגיע אמיר ועושה, כתבנו שירים להנאתנו, בלי שום קשר לתוכניות עתידיות, והיינו שרים לחבר'ה, סלון, קומזיצים, מפגשים חברתיים כאלה ואחרים. בית הבובות אז היה חלום שאפילו עדיין לא התחלנו לחשוב עליו. 17 לחודש זה ברבי תל אביב, שדחפנו את זה בכוונה כבהודעה על הזהב. אין לך לעשות את זה 17? איך? יש בעיה ב-17. למה? רק רגע, עצרו, תבואו אחורה. השתכננו להקליט סקיצות. יצאנו לטיול הנכסף. היינו חודש וחצי במקסיקו, המשכנו לקוסטריקה. זה לגמרי לא היה... כשהגענו מחול, אז לא הייתה לנו גם את הכוונה, אני ישר התחלתי ללמוד את הסאונד, לא היה לנו כוונה להקים להקה. ובערך חודשיים אחרי שחזרנו לארץ, פתאום קיבלתי טלפון מנועם, הבעלים של מועדון הקאמלו דאז, היום הזאפה. ואמרנו, וואלה, מגניב, הם רוצים הופעה. יש לנו עכשיו חודשיים לבנות להקה. וזה קרה ממש בטבעיות כל הסיפור. 27 לחודש, פטריה, 28 כפר מנחם, ראשון ל-11, חצי התנדבות חיילים, לוחמים, צנחנים שאמורים לרדת למחרת לקו. הרימו את הסמל, חזרו, לקחו את הסמל ראשון, חזרו, הרימו אותו באוויר, הלכו, יאנו, קיבלו ביצים, הלכו, הביאו את המפי, הרימו אותו באוויר. אהבתי את הקטע שהם הביאו ריקודים כאלה פראיים על השירים השקטים והיפים. אני לא מבין מה הסיפור. האם חשבת? מה קרה? חבר'ה. מעלה. כן, בהחלט יש כאן חבר'ה שלנו. בוא נה, התמלה. מלה, אתה קורא לזה? תראי כמה כסף אנחנו מפסידים. יאללה, נתן. הסטיבלים האלה עושים לנו טוב בסוף, שתדע לך. אתה תחשוב על השווה, ואני אחשוב על ה... אתה חושב מה הפסדנו, אני חושב... בטח מה, אני חושב, אני התפקיד שלי לפרנס אתכם. התפקיד שלי שתרוויחו שקל מכל בן אדם שנכנס לפה. ולקדם אותם. אל תדאג, אני לא חושב... זה קידום, זה לא פרנוס, זה קידום. זה כל סומם כל המפיקים האלה, אני לא אוהב פסטיבלים. ופסטיבלים אני אוהב רק שמשלמים נכון וטוב לאומן. אנחנו תפסתנו, איך אומרים? בדקה 90. לא נורא. כיוון שלא בוחרים על חלב שנשפח, נשפוך חלב ונפקה. שנה הבאה יש לנו כפול. להוריד. זה הקטעים של נתן שנכנסו רשמית לריינה. איך שטות קורה מטור וגידים. בבית הבובות, הקטן של אלוהים. בית הבובות, אתה קשור אליהם? קנינו כרטיס 3 ימים בשביל בית הבובות, דרך אגב. לא מיליום אחד, רק בשבילה. אין שיר אחד שאני לא שומעת וזה עושה לי טוב. בדרכו של אחר. אני מרגישה שזה מדבר אליי. אני חורשת את הדיסק. ולא נמאס לי, כי אני מקשיבה לזה, ובכל פעם חודר אליי.
להתמודד עם החיים, על שמחת חיים, על הרבה דברים, על הרבה. נגיד השיר, האם חשבת פעם על איך זה יכול להציע? אם אתה מרגיש שבוד השיר הזה בשבילך, הייתה תקופה שאני הייתי ממש יעני, ואני מכירה אותו ממזמן. עשה פאוש! הרגשתי אני, לא יודע, לא יודעת איך להסביר את המצב שלי, הקשבתי לשיר הזה, והרגשתי שזה באמת בשבילי. כל מילה בשיר יעני התקשרה אליי, ומה זה עשה לי טוב? צריך לעשות תפילה הפוכה. גירונו. הנה, תראה מה עשית. גירונו. ישבה לי פה דבורה, אני מנגן לעצמי שיר להנעתי, ואני מרגיש שיש פה משהו. פתאום זה היה קשה ולה. הרגשתי הקצה. אתה רואה את הקצה שיש לדני פה? לפני מספר ימים הייתה לנו הופעה בוורטיקו ברמת דוד. לפי שמועות ששמעתי יום לאחר מכן, זה גדול, הייתה חבורה של ארסים שהשומרים החליטו שהם לא נכנסים להופעה. הם באו לשומר ואמרו לו, אנחנו לא נכנסים. אנחנו לא נכנסים. לא, סגורים על זה. כן, הלכו ליד, לקחו כוורת של דבורים וניפצו אותה ליד הכניסה. והתוצאה? One drummer down. בואי, אני חייב לבודד. אני גם חטפתי הקיצה. אני חייב לבודד, זה נכון, זה מדהים. האמת היא שזה הנקמה המושלמת. אני, יש לי, באמת, יש לי סימפתיה לנקמה, קשה לי לכעוס על זה. יש את הווייב הזה איכשהו שנוצר, איזה גל כזה. הופעתי פעם עם אמיר ואיתי בקאמלות, התארחתי כשהם עוד היו באיזה סוג של הרכב ככה, ולא מגובש עדיין. וכבר אז הקאמלות היה ממש מלא, מועדון קטן אמנם, אבל מה שהיה מלא אנשים היה כבר זה הרגשה כזו. אני זוכר גם שדני בא ללהקה, הוא בא יום אחד לברבי, כאילו, והוא גם, הוא נדע מה הווייב הזה בעצם מהאווירה, שמלא מפוצה, כאילו רוק אנד רול, אתה יודע. אתה יודע, הזמין אותי לראות הופעה, הייתי בשוק מהאנרגיה שהייתה באוויר במועדון, זה היה בברבי. ישר הבנתי שיש שם העניין, ואני רוצה לשמר את העניין הזה, אתה יודע, למרות שהצטרפתי ואני אמור להביא את המשקע שלי מהבית, וגם שי, לא רוצה לאבד את מה שהיה שם בהתחלה. מה שעובר בהופעות שכובש את הקהל, הקסם הזה נובע מכמה אלמנטים שהכי חשוב אליהם, זה החיבור בין האנשים בלהקה ברמה בין אישית. לאו דווקא ברמה מוזיקאית, כי מוזיקלית יכול לקחת שש אנשים שכל אחד מהם פר נגן יכול להיות אותו טוב מאיתנו, אותו מוכשר, ולחבר אותם, וטכנית יהיה לך אחלה תקליט. אם זה ייגע באנשים או לא, זה כבר שאלה אחרת לגמרי. יש דרייב מאוד מאוד גדול ללהקה כרגע. לפני 4 שנים כבר הוא אמר לי, אנחנו נהיה להקת השנה. אני זוכר את זה. רדיו מביא קהל, או להפך. פשוט המשוואה הזאת התרסקה איתנו. הרבה מהמוזיקאים, אלה שמחזיקים מעצמם, אנשי מוזיקה, יש חלק לא קטן מהם שחושב שהמוזיקה של בית הבובות זה לא המילה האחרונה. אנחנו יותר אולד סקול. אנחנו רוצים להיות להקת רוק כמו שלהקות רוק היו פעם. מבקרים במוזיקה.
מוזיקאים, כאילו נגדנו כזה קצת בקטע הזה, אני מת על זה. סיימנו להפיק מאסטר, יש לנו אלבום ביד מוכן ואנחנו אוהבים אותו. התשובה שקיבלנו היא, לא רק שאנחנו לא רוצים לקחת את זה, עצה אישית, אל תוציאו את זה, כי זה כישלון גמור. זה שיר אותי בעיניים, לאורך תקופה לא קצרה, עד שהבנתי שאני פשוט לא צריך להסביר את זה. יש דברים שלא צריך להסביר אותם אולי. אין נביאים במוזיקה. אין, לא קיים. מי שקורא לעצמו נביא, יסלח לי, אבל הוא נביא שקר.